עוד שאנחנו מדווחים לך על פסבה פה, העניינים בקפלן כבר מתחממים, המשטרה כבר עם יותר נכון מאבדת הסבלנות שלה, מתחילה להכניס פנימה כוחות גדולים, מכתזית, פרשים, מגבניקים, עוד יחידות מיוחדות, כפי שאת יכולה לראות את זה, זה מה שקורה כרגע בקפלן. יונית? תודה רבה, תודה ברנוז. דריסה של מפגינים בכביש 531, אתה אומר שהם פצועים קל, אבל זו התמונה הערב, ישראל סוערת מאוד הערב. אנחנו יוצאים להפסקה מיד אחרי עוד הרבה עדכונים, ההפגנות בכל המוקדים ברחבי הארץ, האזהרות גם של נגיד בנק ישראל לשעבר, הפרופסור יעקב פרנקל. וכל זה יהיה מיד. המומחה של חבר הכנסת שמחה רוטמן מרבה לצטט, תוקף אותו היום, וגם את יריב לוין בחריפות, נהיה גם שר האוצר בצלאל סמוטריץ' כאן באולפן. זה יקרה מיד.